בשיעור הקודם ראינו את מודל ה-MDP למידול בעיות SSP. בעיות בהן על הסוכן להגיע למטרה במחיר הנמוך ביותר. אנחנו עוסקים בסביבות סטוקסטיות, בהן לכל פעולה ייתכנו אפקטים שונים בהסתברות שונה. עבור בעיות אלו, הפתרון הוא מדיניות המגדירה לכל מצב של העולם באיזה פעולה יש לבחור. בשיעור הזה אנחנו נראה כיצד ניתן להעריך את האיכות של מדיניות, וכך להשוות מדיניות אחת לשנייה. כמעט עבור כל בעיה יש מספר אפשרויות פעולה שונות, כאשר כל אפשרות ניתנת להגדרה על ידי מדיניות, policy, הקובעת צעדים אחרים לכל מצב. אנחנו יכולים לראות כאן שתי policies שונות, המדיניות הכחולה והמדיניות האדומה. ניתן לראות שהפוליסיז האדומה והכחולה שונות זו מזו, אבל מי מהן יותר טובה? נזכור כי על הסוכן להגיע למטרה במחיר הנמוך ביותר. אבל בסביבות סטוקסטיות, אותה מדיניות יכולה להביא למטרה בדרכים שונות. למשל, בפוליסי האדומה, אם מהמצב ההתחלתי ננסה לעלות למעלה ונצליח, נגיע למטרה מעל הקיר החוסם. לעומת זאת, אם ננסה לעלות למעלה בהתחלה ונחליק ימינה, המדיניות קובעת כי עלינו להמשיך ימינה ולעקוף את הקיר החוסם מימין. כאשר משווים בין פוליסיז, אפשר אולי לנסות להסתכל רק על המקרה הטוב ביותר. בו כל הפעולות מצליחות ומגיעים למטרה בזמן המינימלי. בדוגמה שלנו, בשתי הפוליסיז המקרה הטוב ביותר זהה, עלות של 5. נסתכל על המדיניות הכחולה. ניתן לשאול מה ההסתברות למקרה הטוב ביותר על פי מדיניות זו. בואו נחשב יחד את ההסתברות למקרה הטוב ביותר. נזכור כי קבענו כי ההסתברות להצלחה בכל תנועה היא 0.8. אם כך, ההסתברות לבצע 5 תנועות מוצלחות ברצף היא קצת פחות מ-0.33. כלומר, בערך שליש. בשתי הפוליסיז המקרה הטוב ביותר זהה, עלות של 5. כמו שראינו הרגע, יש רק הסתברות של פחות משליש למקרה הטוב ביותר. חשוב שנעריך גם את המקרים האחרים, המהווים יחד את רוב המעברים מהמצב ההתחלתי למטרה. אם נתעלם ממקרים אחרים, נקבל הערכה מאוד לא מדויקת. למשל, אפשר להתבונן במקרים בהם בתנועה הראשונה נשאר במקום, ובשאר התנועות נצליח. ההסתברות למקרה זה היא קטנה מאוד, 0.041, והמחיר שלו הוא 6. אפשר לראות שישנה אותה הסתברות גם לכל המקרים בהם במהלך המסלול הקצר ביותר, הרובוט נתקע פעם אחת באחד הצעדים ולא מתקדם. מאחר ואלו מקרים זרים, יש לסכום את ההסתברויות שלהם. נקבל כי ההסתברות להיכשל בדיוק פעם אחת במסלול הקצר ביותר היא בערך 0.2. ראינו אם כן שני סוגים של מקרים, עם הסתברויות שונות ומחירים שונים. המקרה בו הכל מצליח, והמקרה בו בדיוק פעולה אחת נכשלת בדיוק פעם אחת. הדרך לשקלל אותם היא על ידי חישוב התוחלת, expectation של המחיר. נזכור כי תוחלת הינה המכפלה בין ההסתברות למקרה מסוים והמחיר במקרה זה. למשל, למקרה בו הכל מצליח יש הסתברות של 0.33 ומחיר של 5. לכן התוחלת שלו היא בערך 1.6. לעומת זאת, במקרה בו בדיוק פעולה אחת נכשלת במהלך התנועה, יש הסתברות של 0.2 ומחיר של 6. לכן התוחלת שלו היא 1.23. כלומר, הערך של מדיניות היא תוחלת המחיר להגעה למטרה בכל המסלולים האפשריים. ה-expected cost. עם זאת, אלגוריתם טריוויאלי שעובר על כל המסלולים האפשריים אינו אפשרי. כיוון שכמות המסלולים היא אינסופית כאשר האופק אינסופי. למשל, ניתן להיכשל בתנועה אינסוף פעמים לפני שמצליחים. גם במקרים סופיים, מספר המסלולים הוא אקספוננציאלי באורך ההורייזון. לכן גם במקרים אלו, אלגוריתם טריוויאלי יעבוד רק לבעיות קטנות מאוד. גישה חשובה מאוד לתכנון יעיל עבור בעיות אלו, הינה גישת התכנון הדינמי. תכנון דינמי הוא אחת התרומות החשובות ביותר של ריצ'רד בלמן למחקר בתחום האלגוריתמיקה. הרעיון המרכזי בגישה זו הוא לנצל את העובדה שמסלולים שונים חולקים ביניהם תתי מסלול. למשל, שני המסלולים המתוארים חולקים ביניהם את הסיום. ניתן לנצל חישובים שכבר בוצעו עבור תתי מסלולים על מנת לייעל את החישוב. בתכנון דינמי שומרים טבלה של פתרונות חלקיים.
אצלנו נשמור טבלה של מחיר של סיומת של מסלול. בגלל עיקרון המרקוביות, לא חשוב איך הגענו למצב, חשוב רק איך נמשיך ממנו. לכן אצלנו מספיק לשמור טבלה ובה ערך עבור כל מצב. ערך זה ייצג את ה-expected cost של המדיניות, אם נתחיל במצב זה ונמשיך עד המטרה. נסמן את הערך ב-V של S. איך נחשב את הערך של המדיניות עבור מצב S? נתבונן במחיר המיידי של הפעלת הפעולה שהמדיניות מכתיבה. זאת העלות המיידית של הפעולה. אבל צריך להביא בחשבון גם את העלות של הפעולות העתידיות עד למטרה. כדי להתייחס לפעולות העתידיות, נסתכל על כל המצבים אליהם אפשר להגיע מ-S. נכפיל את ההסתברות להגיע למצב, על ידי הפעולה, בערך של המצב אליו הגענו. נזכור כי ההסתברות לעבור ממצב אל מצב מוגדרת בפונקציית המעברים, ה-transition function. הערך של המצב החדש מוגדר גם הוא על ידי הפונקציה V. סכום המכפלות של הסתברות המעבר והערך הוא למעשה חישוב התוחלת של המשך העבודה על פי המדיניות. המשוואה הזאת, הקובעת את הערך של מצב כסכום בין העלות המיידית של פעולה לבין התוחלת של המשך המדיניות, נקרא ה-בלמן equation. עכשיו, אחרי שראינו את משוואת בלמן, נראה כיצד ניתן להגדיר אלגוריתם, שבהינתן מדיניות יעריך את התוחלת של המדיניות בעזרת שימוש חוזר במשוואת בלמן. כדי לחשב את ערך המדיניות, נאתחל את הערך של המדיניות בכל מצב לאפס. נעשה איטרציות של עדכון. בכל איטרציה נפעיל את משוואת בלמן לעדכון ערך המדיניות עבור כל אחד מהמצבים. הערך של כל מצב S יתעדכן על פי המצבים אליהם מגיעים מ-S, על ידי הפעלת הפעולה, שהמדיניות מגדירה עבור S. נעצור כשהערכים של פונקציית הערך V יתכנסו. ניתן להראות שהשינוי המקסימלי בכל איטרציה הולך וקטן. לכן לצרכים פרקטיים מספיק לעצור כאשר השינוי המקסימלי קטן מאפסילון שנקבע מראש. אלגוריתם זה נקרא Policy Evaluation. כעת נדגים את ההרצה של אלגוריתם Policy Evaluation. נגדיר כי בדוגמה שלנו המחיר לכל פעולה הוא 1. ההסתברויות יהיו כמקודם, 0.8 להצלחה, 0.1 להישארות במקום, 0.05 לסטייה לאחד הצדדים. בנוסף, עבור המדרגות נגדיר כי הסיכוי להצליח לעלות בהן הוא 0.1, והסיכוי להישאר במקום הוא 0.9. נתחיל לחשב ממצב המטרה אחורה. זהו מימוש יעיל יותר של חישוב המדיניות. כלומר, רצוי לבצע את הלולאה הפנימית העוברת על כל אחד מהמצבים, ממצבי המטרה אחורה לכיוון המצב ההתחלתי. ממצב המטרה לא ניתן לצאת, והמחיר לכל פעולה בו הוא 0. לכן במצב המטרה הערך של כל מדיניות הוא 0 קבוע. כעת נתבונן בתא 3.2. המדיניות מגדירה תנועה ימינה. בהסתברות 0.8 נצליח לזוז למצב המטרה. בהסתברות 0.15 נשאר במקום, בגלל שלא ניתן להחליק שמאלה כי נתקעים בקיר העליון. ובהסתברות 0.05 נחליק ימינה. מאחר ויש לשלם על הפעלת הפעולה, הערך החדש הוא 1. כעת נתבונן בתא 2.2. המדיניות מגדירה שוב תנועה ימינה. בהסתברות 0.8 נצליח לזוז לתא שערכו עודכן עכשיו ל1. בהסתברות 0.2 נשאר במקום, בגלל שלא ניתן להחליק שמאלה או ימינה בגלל הקירות. מאחר ויש לשלם על הפעלת הפעולה, הערך החדש הוא 1.8. נתבונן כעת בתא 1.2. המדיניות מגדירה שוב תנועה ימינה. בהסתברות 0.8 נצליח לזוז לתא שערכו עודכן עכשיו ל-1.8. בהסתברות 0.15 נשאר במקום, בגלל שלא ניתן להחליק שמאלה. ובהסתברות 0.05 נחליק ימינה. שוב, מאחר ויש לשלם על הפעלת הפעולה, הערך החדש הוא 2.44. נתקדם מעט קדימה, ונסתכל על תא 0.1. חשבו מה ערך הבלמן אפדייט עבור תא זה באיטרציה הראשונה. לאחר סיום האיטרציה הראשונה על כל המצבים, והפעלת הבלמן אקוויישן על כל מצב פעם אחת, ערכי המצבים הם כפי שניתן לראות באיור. כעת נתחיל
איטרציה שנייה. מצב המטרה הוא קבוע. נעדכן שוב את התא שלידו. כעת, אם נשאר במקום או נחליק למטה, לא נשלם 0, אלא את הערכים הרשומים בתאים. לכן הערך החדש כבר לא יהיה 1, אלא גבוה יותר. נתבונן לעומת זאת במדרגות. העדכון כאן שונה, כי הסיכוי לצאת הוא נמוך, רק 0.1. אכן, המחיר החדש הוא 1.9. כצפוי, גבוה יותר משל תא 3.2, ממנו קל יחסית להגיע למטרה. נמשיך את הרצת האלגוריתם ונעדכן את ערכי התאים שוב ושוב. באיור ניתן לראות את הערכים לאחר 50 איטרציות, כלומר 50 פעמים בהם עדכנו את כל המצבים. עבור בעיה פשוטה זאת, ניתן לומר כי האלגוריתם כבר קרוב מספיק להתכנסות אחרי 50 איטרציות. הערך בכל תא כעת מייצג את תוחלת המחיר מהתא אל המטרה, אם נפעל על פי המדיניות. אפשר לראות, לדוגמה, כי הערך במדרגות הוא גבוה מאוד ביחס לערכים האחרים. הוא מייצג את המחיר הגבוה שנצטרך לשלם אם ניפול במדרגות. בגלל הסיכוי ליפול למדרגות, הערכים של המצבים בחלק העליון נמוכים בהרבה מהערכים של המצבים באזור המדרגות. אם כעת נרצה להחזיר מספר בודד המעריך את איכות המדיניות, נחזיר את ה-expected cost מהמצב ההתחלתי. כלומר, 6.53 בדוגמה שלנו. נבצע אותו חישוב למדיניות הכחולה. נוכל לראות שעבור המצב ההתחלתי, המדיניות האדומה טובה יותר. התוחלת של המחיר למטרה נמוכה יותר. אפשר לנתח ולראות שהסיבה היא הבחירה של המדיניות הכחולה לחזור מתא 2.0 בחזרה לנקודת ההתחלה, במקום להמשיך ימינה. בתא זה יש הבדל תוחלת מחיר משמעותי, שגורם להבדל במצב ההתחלתי. כלומר, אם נצטרך לבחור בין שתי הפוליסיז, נעדיף את המדיניות האדומה. בשיעור הזה ראינו, אם כן, כיצד ניתן לחשב את הערך של מדיניות. למדנו על קריטריון ההשוואה, תוחלת המחיר למטרה, המביא בחשבון גם את ההסתברות להשגת המטרה, וגם את מחיר התנועה למטרה. ראינו כי חישוב מעבר על כל המסלולים האפשריים אינו ניתן לביצוע. למדנו על גישת התכנון הדינמי, המנצלת חישובים עבור תתי מסלולים שכבר חושבו. ראינו את אלגוריתם Policy Evaluation, לחישוב ערך של מדיניות. בשיעור הבא נראה כיצד ניתן לחשב מדיניות אופטימלית.